מצדה, המעוז האחרון של לוחמי חירות יהודים מול הצבא הרומי, מסמלת את החריטה של ממלכת יהודה בסוף ימי בית שני ואת חורבנה האלים. על במת ההר, שרידי ארמונות פאר מתקופת המלך הורדוס, ועדות אילמת למצור הרומי והסוף המר, ההר שהפך לסמל. התחלנו את הטיול הזה ברכבל המעלה אותנו מתחתית ההר אל מצדה למעלה. טוב, אנחנו במעלה מצדה, היא כנרת, היא מורה. בוחנים קצת את העתיקות שעל המצדה, שעת בוקר מוקדמת, האוויר קריר, איתנו נמצאים אבי ועיניו, המטיילים החסומים במסכה. גן לאומי מצדה מתנשא כצוק מבודד מעל חופי ים המלח בין עין גדי לבין עין בוקק. עין בוקק הוא מתחם התיירות והבילוי העיקרי בצידו הישראלי של ים המלח. המתחם נמצא בתחומי המועצה האזורית תמר, ושוכן בגובה של 392 מטר מתחת לפני הים. בין ערד לחלקו הדרומי של ים המלח חבוי מסלול טיול קסום במיוחד. עין בוקק, בו תוכלו ליהנות מנחל זורעין, מעיינות ושפע צמחיית נחלים.
בדקנו את כל עין בוקק, הגענו עד המפל. אבי הלוחם חכי, אני אבוא. איפה בא לך שישר? אני פה. נאמן. אנחנו יורדים במשעול עין בוקק, נחל מקסים, המים רדודים ונעימים. אבי יוצא שייטת, אז אין לו בעיה, תראו את כל הפנים שלו. לא, הוא עדיין יבוא שיחת חמצן על הפנים. שלא בטעות. טוב, בוא נראה. נגלת, נחשוף את פניי. לא, אבל אני אעשה עם פיקסלים על הפרצוף, שלא יזהו אותך. זה, כן, הכובע. רגע, אנחנו בשיא ההליכה, בעזה הנעליים. כנרת. גידי, אתה יכול לצלם את הנעליים שלנו? כן, בטח. תראה מה קרה לנו. רגע. כנרת הקרבית הולכת. ככה הסתיים למסלול מאתגר ביותר, היה כיף. טיפסנו, עלינו, נרטבנו, והכי חשוב, נהנינו ואספנו את הזבל. שומרים על ארץ ישראל נקייה. הנעליים הלכו. יש מכונת פריסה. ועשינו כמובן בחינה לנעליים, איזה נעל הכי... זהו נחל עין בוקק עם המפל המרשים שלו שנמצא בקצה. מרחק הליכה סך הכל של 2.5 קילומטר הלוך וחזור. יש בקצה שני מפלים מקסימים שהם עכשיו בתקופה הזאת מלאים במים. נתראה בטיול הבא.